שלום חברים, אז איך להתמודד עם מצב של בגידה בזוגיות? זאת אומרת, יש זוגיות ונעשתה שם בגידה. איך להתמודד עם המצב? מה לעשות? איך לעשות? איך לפתור? אז מה שצריך לדעת זה שבגידה זה בעצם סימפטום של בעיה אחרת. רצון לבגידה, חשש לבגידה, אם אתה חושב שהיא אולי בוגדת בך, אם את חושבת שהוא רוצה לבגוד בך, אם היא באמת בגדה בך, בגדה בך פעם אחת, בגדה בך פעמיים, לא יודע מה, יש יכול להיות הרבה וריאציות. כל מה שקשור לבגידה, בגידה זה בעצם, אתה לא נותן לי את מה שאני רוצה, אני אמלא את זה בדרך מישהו אחר, זה בעצם בגידה. אז בגידה היא מבטאת זה שיש איזה בעיה בזוגיות. עכשיו, מה שצריך לדעת זה שברגע שיש בגידה, אז בעצם יש לנו שתי בעיות. מה זאת אומרת? רוב האנשים חושבים שאם הייתה בגידה, אז יש לנו בעיה. מה הבעיה שלנו? הבגידה. כמה בעיות יש לנו? בעיה אחת. זאת אומרת, אם בגדת בי, כמה בעיות יש לנו? אחת שבגדת בי. אבל זה לא נכון, כי בגידה היא תוצאה של בעיה אחרת. ולכן, בכל פעם שהמילה בגידה נכנסת לסיפור, זה אומר שיש לנו שתי בעיות לפתור. אחת, את הבגידה. שתיים, את הסיבות שבגללן הייתה הבגידה. ולכן, מה שצריך לעשות בפועל זה, שצריך, ברגע שהייתה בגידה, יש בגידה, בגדת, בגדו, לא משנה מה הסיפור, לקחת נייר ולרשום, אוקיי, הייתה בגידה, סבבה, מה הבעיות שנוצרו לנו בעקבות הבגידה? לרשום, לעשות רשימה, מה הבעיות שנוצרו בגלל הבגידה. עכשיו, את הרשימה הזאת לשים בצד, לעזוב רגע אחד, הרשימה הזאת לא מעניינת. עכשיו צריך לעשות רשימה אחרת, לבדוק מה הבעיות שיש לנו בזוגיות שלא קשורות לבגידה, שהיו בלי קשר לבגידה. מה מציק לי בו? בלי קשר לבגידה. מה מציק לי בה? בלי קשר לבגידה. איזה בעיות היו לי איתה? בלי קשר לבגידה. זאת אומרת, צריך לבודד את הבעיות שיש בלי קשר לבגידה, ואת הבעיות של הבגידה, כי זה שתי בעיות שונות. יש את הבגידה עצמה, את מה שקרה בגלל הבגידה, אחרי הבגידה, למרות הבגידה, לא יודע, זה מה שקרה בגלל הבגידה, דברים שקשורים לבגידה, ויש את הבעיות שלא קשורות לבגידה. עכשיו, הרעיון הוא שלהכין את זה בשתי רשימות נפרדות. עכשיו, באיזה רשימה חשוב לטפל קודם? אם במידה ובגדת בבעלך, אשתך בגדה בך, ויש לנו עכשיו אמרנו גם את הבעיה של הבגידה וכל מה שקרה בגלל זה, וגם בעוד שלא קשורות לבגידה. איזה בעוד חשוב לטפל קודם? כמובן שחשוב לטפל קודם בעוד שלא קשורות לבגידה. למה? כי אם אנחנו נפתור את הבעיות האלה שלא קשורות לבגידה, אנחנו סיכוי גבוה שגם נצליח לפתור את הבעיות שקשורות לבגידה. אבל אם יש לנו בעוד שלא קשורות לבגידה, ואנחנו לא נצליח לפתור אותן, אז לא נצליח לפתור את הבעיה של הבגידה, כי הבגידה היא תוצאה של הבעיות שגרמו לבגידה. ולכן אם לא נפתור את הבעיות האלה, במילא לא נצליח לפתור את הבעיות של הבגידה. וגם אם נפתור את זה, זה אחר כך יחזור בצורה כזו או אחרת. ולכן חברים צריך לזכור, אם יש לך בגדה בך, יש פה שתי בעיות. אחת שהיא בגדה בך, שתיים שהוא דברים שגרמו לה לרצות לבגוד בך. ולכן צריך לבודד רגע אחד את הבעיות שנוצרו בגלל הבגידה, אחרי הבגידה, בגלל הבגידה, לבין הבעיות שלא קשורות לבגידה. כי אנשים ב-100% מהמקרים מערבבים את רשימת הבעיות ועושים מישמיש. מה שצריך לעשות זה להכין רשימה של בעיות שיש בינך לבינו, בינו לבינך, אבל בעיות שלא קשורות לבגידה. תשכחו, כאילו אולי דברים שקרו לפני שהייתה בגידה, דברים שקרו לפני שהרצון לבגוד. מה היה לפני הבגידה? הבגידה לא מעניינת. ברגע שמערבבים את הסיפור של הבגידה, זה בעיה. צריך לנסות לבדוק מה הבעיות שהיו לפני הבגידה, איך אנחנו רואים ואיך אנחנו יכולים לפתור את הבעיות האלה. אם אנחנו לא יכולים לפתור את הבעיות האלה, אז תהיה בגידה נוספת או יהיה בלגן אחר, סיכוי גבוה מאוד. בקיצור, צריך להתמקד במה הבעיות שלא קשורות אחרי בגידה. צריך להתמקד במה הבעיות שלא קשורות לבגידה, ולנסות לפתור את הבעיות האלה, ואז אחרי שפותרים את הבעיות האלה, אפשר לבנות זוגיות מחדש, אפשר לתת אמון אחרי בגידה, אפשר להתאהב אחרי בגידה, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב בגידות, התמודדות עם בגידה, אמון אחרי בגידה, זוגיות אחרי בגידה, לסלוח על בגידה, כל מה שעולה בדעתכם על בגידות וזוגיות ומערכות יחסים ועל הכל, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.